להתחיל את המדיטציה שלכם, לסגור עיניים. לנשום עמוק. להתחיל לחבר את הנשימה והגוף והחשיבות. הכל ביחד. נרגיש את העמוד שדרה ארוכה, לא לקרוס בישיבה שלכם, נכון שזה נוח, שאנחנו יושבים מלא זמן, לאט לאט לרדת עם הגוף, אבל תנסו כמה שאפשר לשמור על הגב הארוך. נביא יד אחד לבטן ויד אחד לחזה, לא חשוב איזה. נתחיל נשימה יותר עמוקה ביחד. כל שאיפה תרגישו את הגוף נפתח קדימה תוך הידיים. וכל נשיפה לחזור למרכז. יש חיבור פה בין הנשימה בבטן וגם הנשימה בחזה. אם הידיים נהיים עייפים, אפשר להחליף, אפשר גם להישאר איך שהיה. עוד נשימה עמוקה. לפתוח את העיניים לאט לאט. לראות איך אתם מרגישים אחרי הנשימות העמוקות האלה לדקה הזה של העבודה בנשימה. שאיפה לעלות עם הידיים. גב ארוך, תבדו שאתם עדיין משתמשים בבטן ולהכניס את הצלעות פנימה. לא לפתוח קדימה ככה, לקהל את הגב, פשוט למעלה. יפה. נחבר את האצבעות, להפוך אותה. ולחבק את הראש עם הידיים. לקחת עוד כמה נשימות פה. שאיפה לעלות עוד קצת עם הידיים. נשיפה, נסתובב לצד ימין עם הגוף העליון. ננשום פה. שאיפה למרכז. נשיפה צד שני. שאיפה למרכז. נשיפה להיכנס לסייד בין לצד ימין, נסתכל לצד שמאל. שאיפה למרכז. נשיפה צד שמאל, נסתכל לצד ימין. שאיפה למרכז, עוד קצת לעלות, נשיפה, לרדת עם הידיים לירכיים, ונעלה לאצבעות שלנו, כמו שאנחנו אוהבים, לעלות על האצבעות ועל הברכיים, ידיים על הירכיים, כלפי מעלה, ונשב פה שנייה, ניקח שאיפה, לעלות עם העמוד שדרה, גב ארוך, נשיפה, נתחיל סיבובים עם הראש,
באמת ללחוץ עם האחורה של היד על הירחיים, לעזור לנו להרגיש את הסיבוב של הצוואר עוד קצת עמוק. ולצד שני, לחזור למרכז עם הראש ונצא מהתנוחה הזאת על האצבעות, מקווה שזה היה בסדר. לעבור אחורה על הרגליים, לעשות את ההפוך, נרתיים ברגליים ביחד עדיין, לבוא אחורה על האצבעות, להרים את הברכיים. תראו איפה אתם היום, אם פה זה יותר מדי אז לבוא קדימה, אם זה בסדר לעלות עם הידיים אולי, לראות מה נוח לכם. בואו נבוא קדימה לעמידת 6, לעשות חתול פרה. יש פה חתולה אז נזרום איתה. ידיים מתחת לכתפיים, ברכיים מתחת לאגן, שאיפה להסתכל למעלה, לרדת עם הבטן לרצפה, נשיפה ללחוץ בידיים וברגליים, לעלות עם הגב, להסתכל למטה, שאיפה, נשיפה, שאיפה, נשיפה, שאיפה, נשיפה. אתם יכולים לעשות עוד כמה בקצב שלכם, אולי יותר מהר, אולי יותר לאט, כמו שאני אמרתי עכשיו, בקצב מידיום כזה, בין לבין. להכניס פה את הכתפיים קצת, לחמם את הכתפיים עוד קצת. אז כל בין לבין לחתול פרה, נלך עם המרפקים למטה קצת. מה זה אומר? נראה לי עם המרפקים, שאיפה לבוא קדימה, פרה. לרדת עם המרפקים, נשיפה, חתול. שאיפה, נשיפה. נכניס פה קצת כוח בכתפיים, קצת חימום לכתפיים, לכל הצ'טורנגות שלנו בתרגול השטנגה, וגם זה ממש חימום טוב למפרק הידיים, לשים משקל על הידיים. עוד כמה נשימות. ונרד אחורה, שנייה בתנוחת העובר. רגליים אפשר ביחד או קצת בפיסוק. ונרד למטה, אפשר להיות על המרפקים, להתחיל, או לרדת עוד קצת עד החזה לרצפה. אם אתם רוצים להיכנס עוד קצת לכתפיים, אפשר לחבר את באות ולשים מעל הראש. ולאט לאט נקום. לחבר אצבעות לשנייה, לעשות צורה 8, infinity sign. לחמם עוד קצת את המפרק בידיים, לשמור עליהם. כן, טייר? לא אוהבת את החתולה.
נחליף את החיבור שלנו למה שלא נוח ולעשות שוב, אבל לכיוון השני. כל הזמן טוב למוח לעשות מה שלא רגיל בשבילנו, גם בידיים, גם ברגליים, ולאט לאט לקום. נעשה משהו עכשיו לא כזה רגיל לרגליים, ללחוץ באצבעות הקטנות ולהרים את הבוהן כמה שאפשר אליכם. זה העבודה של המוח, יכול להיות שזה יהיה קשה, אם זה קשה אז לעבוד על רגל אחד ואז השני, אם זה בסדר אז לעשות את זה, אפשר גם שאצבעות יעזרו לכם, אולי זה יקרה, זה גם בסדר. לנשום עמוק, לרחות בכל האצבעות ולעלות עם הבוהן אליכם. אם אתם כבר מזיעים פה, זה בסדר, המוח עובד קשה. ולהחליף, נלחץ בבוהן ולעלות עם האצבעות. תנסו כמה שאפשר לא למצוא את המקום הקל פה, פשוט להכניס את הברכיים פנימה. אנחנו עדיין רוצים רגליים ישרות וחזקות. רק ללחוץ בבוהן טוב טוב. יפה. נעשה גלגולים פה מהזרת לבוהן. זרת לבוהן. זרת לבוהן. קצת להרגיש את הקרקע מתחת לרגליים שלנו. זה גם ממש טוב לעשות את זה לפני תנוחות יציבות. להרגיש את הרצפה, ללחוץ ברגליים שלכם, זה יעזור גם בתנוחות יציבות שלנו. והפוך, מהבוהן לעזרת. יפה. ונעבור לקצה של המזרון, להתחיל את הברכות השמש שלנו. בוהן לבוהן. איזה כיף שאני בשמש, זה איך לעשות את ברכות השמש. שאיפה לעלות עם הידיים, נסתכל על האצבעות, נשיפה נרד לרצפה, forward fold, ראש לברכיים, משקל באצבעות, לא בעקבים, שאיפה להסתכל קדימה, גב ארוך, לרדת עם הידיים ונלך אחורה לפלנק. יפה, מפה אתם יכולים להחליט צ'טורנגה עם ברכיים על הרצפה או באוויר, הולכים קדימה עם הגוף, נשיפה לרדת. שאיפה, up dog, הרגליים מעל הרצפה. נסתכל למעלה, לפתוח את החזה קדימה, כתפיים רחוק מהאוזניים. נשיפה אחורה לכל המבית מטה. תסדרו את עצמכם, רגליים ברוחב האגן, ידיים ברוחב הכתפיים. למצוא את האורך פה בגב, אם צריכים לכופף בברכיים, למצוא עוד אורך בגב, זה גם בסדר. ועדיין הצנוחה. לנשום עמוק. אחד. שתיים. שלוש. ארבע. חמש. להסתכל קדימה, ללכת. סטפ סטפ, בוהן לבוהן. שאיפה גב ארוך. נשיפה ראש לברכיים. שאיפה לעלות, נשיפה, שמה סטיטי היא לנוח, שאיפה לעלות, נשיפה לרצפה, חצי דרך, שאיפה, לרדת עם הידיים, להחזיק את הנשימה, לבוא אחורה לפלנק, נשיפה תוך כדי שיורדים לצ'טורנגה, שאיפה, up dog, נשיפה, down dog, חמש נשימות. אחד. שתיים. שלוש. ארבע. חמש. להסתכל קדימה. ללכת. אתם יכולים להתחיל לקפוץ אם בא לכם. שאיפה להסתכל קדימה גב ארוך. נשיפה ראש לרגליים,
שאיפה לעלות, נשיפה, שמה סטיטים, שאיפה לעלות, נשיפה לרצפה, forward fold, תנסנה, שאיפה חצי דרך גב ארוך, לרדת עם הידיים, להחזיק את הנשימה אחורה לפלנק, נשיפה צ'טורנגה, שאיפה, up dog, נשיפה, down dog, 5 נשימות, 1, 2, 3, 4, 5, תסתכל קדימה, ללכת או לקפוץ, שאיפה גב ארוך, נשיפה ראש לברכיים, שאיפה לעלות, נשיפה, שמה סטיטי, ניכנס לברכות השמש בי, שאיפה לעלות לצ'ייר פוז ולרדת עם הברכיים, תסתכל על האצבעות וגם לוודא שאתם יכולים לראות את האצבעות ברגליים, שאתם לא באים עם הברכיים קדימה, זה אגן אחורה, כמו כיסא, תסתכל על האצבעות, שאיפה, נשיפה לרצפה, forward fold, שאיפה, חצי דרך גב ארוך, לרדת עם הידיים, אחורה, נשיפה צ'טורנגה, שאיפה, up dog, נשיפה, down dog. יפה, מפה אנחנו מרימים את הרגל ימין לשמיים ובין הידיים. להכין את הבסיס שלכם לרדת עם העקב האחורי, ברך מעל העקב, שאיפה לעלות עם הגוף עליון, הרגליים לא זזים, זזות. שאיפה להסתכל על אצבעות, warrior 1. לוודא שאתם לא נכנסים יותר מדי לגב תחתון, להכניס את האגן קצת קדימה. להשתמש בבטן שלכם. נשיפה לרצפה, אחורה לפלנק, צ'טורנגה. שאיפה, up dog, נשיפה, down dog, רגל שמאל. לשמיים ובין הידיים. להכין את הבסיס שלכם להרגיש יציבים. שאיפה לעלות. warrior 1. נשיפה לרצפה. אחורה. שאיפה. נשיפה צ'טורנגה. שאיפה up dog. נשיפה down dog. 5 נשימות. 1. 2 3, להעביר את המשקל לרגליים, משתחרר עם הראש, 4 5, להסתכל קדימה, ללכת או לקפוץ, שאיפה גב ארוך, נשיפה ראש לברכיים, שאיפה צ'ייר פוז, לכופף בברכיים, תסתכל על האצבעות, נשיפה, שמה סטיטי, נעשה את זה עוד פעם אחד, לחמם את הגוף טוב טוב. שאיפה, תנוחת הכיסא. נשיפה, forward fold. שאיפה, חצי דרך. לרדת עם הידיים, להחזיק את הנשימה אחורה לפלנק. נשיפה, צ'טורנגה. שאיפה, up dog. נשיפה, down dog. רגל ימין לשמיים. ובין הידיים, להכין את הבסיס. שאיפה לעלות. נשיפה לרצפה, צ'טורנגה, שאיפה, up dog, נשיפה, down dog, רגל שמאל, בין הידיים, להכין את הבסיס, שאיפה לעלות, נשיפה לרצפה, צ'טורנגה, שאיפה, up dog, נשיפה, down dog, 5 נשימות for the last time. 1, לנשום עמוק פה, 2, 3, 4, 5, להסתכל קדימה, ללכת או לקפוץ, שאיפה גב ארוך, נשיפה ראש לברכיים, לכופף בברכיים, שאיפה, chair pose, נשיפה, המסטיטי היא לקחת שנייה לפתוח את הגוף, ידיים ורגליים, לסגור עיניים,
להרגיש את האנרגיה שרץ בגוף שלכם, אנרגיה של ברכות השמש. איזה יופי. נסגור את הרגליים 5 סנטימטר, שאיפה לעלות עם הידיים, נשיפה נרד לרצפה לאוטנאסנה forward fold, לקחת את ה-peace sign fingers ונכניס אותם בין הבוהן והאצבע השנייה. שאיפה להסתכל קדימה גב ארוך כמו בברכות השמש, נשיפה נביא את הראש לברכיים, מרפקים לצדדים ונלחץ את הראש לכיוון הרגליים. 1, 2, 3, 4, 5. שאיפה להסתכל קדימה, להוציא את האצבעות, גב ארוך, נשיפה נכניס את הידיים מתחת לרגליים, שהאצבעות ברגליים נוגעות במפרק הידיים של הידיים. שאיפה להסתכל קדימה גב ארוך, נשיפה לעבור לרגליים, לעשות עיסוי קדן על על הידיים שלכם. 1, 2, 3, 4, 5. שאיפה לרדת עם הידיים, לבוא אחורה, נשיפה צ'טורנגה, שאיפה up dog, נשיפה down dog. יפה. נביא את רגל שמאל לשמיים ובין הידיים, שאיפה לעלות עם הידיים, להיכנס ל-Warrior 2. יפה. הרגליים אמורים להיות בקו אחד מהעקב הרגל השמאלי לאמצע של כף הרגל הימני. ברך מעל העקב, לא לאבד את זה בכל התנוחות הווריור עכשיו שאנחנו עושים היום. הברך מדי פעם רוצה להיכנס פנימה, להיזהר מזה, לוודא שהברך מעל העקב וקדימה. יפה. שאיפה לעלות עם הידיים בקו הכתפיים. העמוד שדרה עדיין במרכז ואנחנו רק מסתכלים לצד שמאל. נשתמש בשרירי הבטן, להרגיש יציבים פה, להרגיש כמו warriors. תנסו לא לקהל את הגב יותר מדי או לבוא יותר קדימה עם עמוד שדרה. אנחנו עדיין במרכז, חזה פתוח, מסתכל לצד שמאל. 1, 2, 3, 4, 5. שאיפה נבוא אחורה ל-reverse warrior, נשיפה לרדת עוד קצת, אפשר להיות על הירך, על השוק או על האגן, אבל לא על הברך. נבוא אחורה עם היד השמאלי ולמעלה. 1, 2, 3, 4, 5. לבוא כל הדרך קדימה, חזה לירך וידיים מאחורי הגב לחבר. לבוא מעבר לראש, ניכנס ל-Humble Warrior. 1, 2, 3, 4, 5. שאיפה לעלות עם הידיים קדימה וניכנס ל-Warrior 1, כמו שעשינו בברכות השמש. אתם יכולים להסתובב עם הרגל האחורי קצת יותר קדימה ולהיות פה עם הברך עדיין מעל העקב, אגן בכיוון לרגל השמאלי. 1, 2, 3, 4, 5. יפה. מפה אנחנו עובדים על היציבות שלנו, לבוא קדימה עם הרגל האחורי, הרגל הימין, והתחיל להיכנס ל-Warrior 3. לעלות עם הרגל האחורי, לשמור על הקו הזה עם הגוף העליון והרגל הימני, לוודא שהם זזים ביחד. אנחנו לא רוצים
ללכת למטה עם החזה ולמצוא את המקום העגול הזה. לוודא שהחזה פתוח, קו אחד, ידיים יכולים להיות קדימה, בלב או אחורה, מה שמרגיש לכם הכי יציבים, תתרכז בדרישתי, בנקודה שעוזר לכם עם היציבות, ולוודא שהאגן שלכם מסתכל לרצפה ולא נפתחת הצידה. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש. נרד עם ידיים לרצפה, אחורה לפלנק, נשיפה, צ'טורנגה, שאיפה, אפ דוג, נשיפה, דאון דוג. עכשיו נעשה עם רגל ימין, רגל ימין לשמיים, ובין הידיים. אני אסתכל על הצד הזה, שאתם יכולים לראות אותי. שאיפה לעלות. Into your warrior 2. לוודא שהרגליים בסדר, קו אחד מהעקב לאמצע של הכף הרגל האחורי, ברך מעל העקב. עמוד שדרה ארוכה ובמרכז, שאיפה לעלות עם הידיים בקו הכתפיים. תסתכל לצד ימין. יפה. אחד. שתיים. שלוש. ארבע. חמש. שאיפה לעלות למעלה. נשיפה לרדת על הרגל האחורי. אפשר בכל מקום, אבל לא על הברך עצמו, לא לשים לחץ על הברך. ולבוא אחורה עם היד הימין לשמיים, לוודא שהברך עדיין מעל העקב, שלא עליתם יותר מדי. אחד. שתיים. שלוש. ארבע. חמש. לבוא קדימה. חזה לירך, ידיים מאחורי הגב. לחבר אצבעות. ולתת לידיים ללכת מעבר לראש, להיכנס ל-shoulder stretch, humble warrior. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש. שאיפה לבוא למעלה ל-warrior אחד. לסדר את הרגל האחורי אם צריכים, שהאגן יגיע קדימה. ברך מעל העקב, להכניס את הבטן. שאיפה, לעלות עם הידיים. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש. נבוא קדימה, נביא את הרגל האחורי חצי דרך, ונלך קדימה על הרגל הימין, רגל שמאלי, רגל שמאל עולה איתנו, עם הגב בקו ישר. שוב אפשר להביא את הידיים ללב או אחורה, מה שמרגיש יותר יציב בשבילכם. לרדת עם הגוף עליון, לעלות עם הרגל, לוודא שהאגן לכיוון הרצפה. אחד. שתיים. שלוש. ארבע. חמש. נרד עם הידיים לרצפה. אחורה לפלנק. נשיפה צ'טורנגה. שאיפה אפ דוג. נשיפה דאון דוג, ונלך או לקפוץ לישיבה. נביא את הידיים קדימה, בפלקס חזק, להיכנס לדנדסנה, סטאף פוז, ידיים לצידי האגן. כל הגוף עובד פה חוץ מהראש, נכון שזה נראה תנוחה קר, אבל זה לא. ידיים לצידי האגן, הידיים עוזרים לנו, לפתוח את החזה, לעלות עוד קצת עם העמוד שדרה. רגליים בפלקס חזק אליכם, כאילו העקבים לא על הרצפה. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש. שאיפה לעלות עם הידיים. נשיפה לבוא כל הדרך קדימה, ל-forward fold, פאצ'ימוטנאסנה. אתם יכולים להיות על הירכיים, על השוקיים, או לרגליים. הכיוון זה מרפקים לרצפה, לא החוצה. יפה. אחד, נשתמש בנשימה שלכם, כל שאיפה למצוא אורך בעמוד שדרה, כל נשיפה לרדת עוד סנטימטר. שתיים.
3 4 פלקס ברגליים 5 שאיפה לעלות עם הידיים גב ארוך נשיפה נוריד את הידיים מאחורינו ונעלה לריברס פלנק שאיפה לעלות עם האגן למעלה הכיוון זה זה לאצבעות לרצפה, אצבעות ברגליים ראש רגוע אחורה 1 2 3 4 5 לאט לאט לרדת שאיפה לעלות עם הידיים נשיפה נביא את רגל ימין אלינו להיכנס ל-half lotus חצי לוטוס מה זה אומר? אנחנו מביאים את הרגל הימין הכי קרוב לאגן שאפשר ואז לניח, לעשות פלקס ברגל, לשמור על הברך אם אתם רוצים עוד קצת כיף אתגר, להביא את יד ימין מאחורי הגב ולהחזיק את הבוהן אם לא, זה בסדר לא פלקס ברגל השמאלי שאיפה לעלות עם הידיים נשיפה לבוא קדימה, ראש לברך 1 2 3 4 5 שאיפה לעלות נשיפה נביא את הרגל הימין החוצה להיכנס לטריאנגה מוקאיקה אקפדה פאצ'ימוטנאסנה נראה לי זה השם הכי ארוך בסנסקריט של תנוחה אם זה כואב בברך אז לשבת על בלוק או ספר גדול או אפשר לא לעשות אם זה יותר מדי בברך הרגל צמוד לגוף, לא החוצה וגם הברך צמוד לרגל השני שאיפה לעלות עם היד, ידיים נשיפה נבוא קדימה לרגל שמאל פלקס ברגל שמאל 1 2 3 4 5 שאיפה לעלות נשיפה נביא את הרגל בפנים עכשיו כף הרגל הימין לירך השמאלי שאיפה לעלות עם הידיים נשיפה לבוא קדימה ראש לברך זה באמת השם של התנוחה ג'אנו סירססנה פלקס ברגל השמאלי 1 2 3 4 5 שאיפה לעלות נשיפה ניכנס לטוויסטד ג'אנו סירססנה התנוחה הזאת אבל טוויסטד בקצת פיתול אז נסתובב לברך הימין שלנו נפתח את האגן לכיוון הברך הימין במקום לפני שזה היה בכיוון הרגל השמאלי שאיפה לעלות עם הידיים בקו הכתפיים נשיפה נלך עם היד השמאלי מבפנים לרגל שמאל ונבוא מעל הראש עם היד הימין אולי נגיע לרגל שמאל, לבועל אולי לא זה גם בסדר למצוא את המקום שלכם 5 נשימות נסתכל למעלה מעבר ליד ימין 1 2 3 4 5 שאיפה לעלות עם הידיים נשיפה לשים את שני הידיים לעשות איקס עם הרגליים לבוא אחורה לפלנק שאיפה נשיפה צ'טורנגה שאיפה אופ דוג נשיפה דאון דוג ללכת או לקפוץ לישיבה ונתחיל לצד שני רגליים קדימה קודם כל נעשה דנדסנה לשנייה למצוא את האורך שלנו, למצוא את ה-90 מעלות שאיפה לעלות עם הידיים נשיפה ניקח את רגל שמאל ונביא לאגן שלנו להיכנס לחצי לוטוס נביא כמה שקרוב שאפשר לאגן ולניח לעשות פלקס ברגל פלקס ברגל, לשמור על הברך שוב אפשר אתגר כיפי להחזיק את הבוהן עם היד השמאלי מאחורי הגב או שלא שאיפה לעלות עם היד הימין או שניהם גב ארוך פלקס ברגל ימין נשיפה
ראש לברך. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש. שאיפה לעלות עם הידיים, נשיפה להביא את הרגל החוצה, כמו שעשינו בצד שני, וליד הגוף, כמו שעשינו בצד שני ככה. ובצד שני, אתם לא רואים, אז פשוט הרגתי בצד שני. לוודא שהברך ליד הרגל הימין, וגם הרגל השמאלי, גם קרוב לגוף, כל קרוב כזה. שאיפה לעלות עם הידיים. נשיפה למטה, פלקס ברגל ימין. שוב, אם זה כואב בברך, אז לשבת על בלוק או ספר או משהו עבה שאפשר להרים את האגן קצת, שיהיה פחות לחץ על הברך. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש. שאיפה לעלות עם הידיים. נשיפה, נביא את כף הרגל השמאלי לירך הימין. הייתה? שאיפה לעלות עם הידיים. נשיפה, לרדת ראש לברך. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש. יפה, ופה ניכנס לטוויסטד. אני אבוא קדימה שאתם יכולים לראות. נסתכל לכיוון ברך שמאל עכשיו, עם האגן והגוף העליון. שאיפה לעלות עם הידיים לקו הכתפיים. נשיפה לרדת עם יד ימין לרצפה, עם בפנים לרגל ימין. ולאט לאט יד שמאל, מגיע לבוהן או שלא, כל טוב. חמש נשימות, להביא את החזה בין הידיים, להסתכל למעלה. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש. שאיפה לעלות עם הידיים. נשיפה, להביא את הידיים לרצפה, תיכנס לפלנק, שאיפה. נשיפה, צ'טורנגה. שאיפה, אפ דוג. נשיפה, דאון דוג. ונלך או לקפוץ קדימה, שוב לישיבה. נעשה בוט פוז, נבאסנה. אז נחזיק את הירכיים שלנו, לוודא שאנחנו יושבים על עצמות הישיבה ולא על הגב התחתון. להרים את הרגליים, שאיפה אתם יכולים להגיע בלי לעבור על הגב התחתון. למצוא את המקום שלכם, ואז להוריד ידיים לאט לאט, להביא אותם ליד הרגליים. קדימה, אחד, שתיים, כל שאיפה לעלות עוד קצת עם הגב, עוד קצת להתיישר. שלוש, ארבע, חמש. לעשות איקס עם הרגליים, להרים את כל הגוף לשנייה או לנסות, ונעשה שוב. להחזיק את הירכיים, לשבת על עצמות הישיבה, ידיים קדימה. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש. לעשות איקס הפוך ממה שעשיתם לפני, להרים את כל הגוף לשנייה, לרדת שוב, פעם אחרונה, לעלות עם הגוף, עם הרגליים, ידיים קדימה. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש. לעשות איקס ולעלות. ונבוא קדימה, פלנק, נשיפה, צ'טורנגה, שאיפה, אפ דוג, נשיפה, דאון דוג, ונשחק פה שנייה, נביא את הרגליים חצי דרך, לרוחב האגן, או קצת יותר, ונרד עם הידיים מאחורי הרגליים. אנחנו משחקים פה, אז תהיו בראש כיפי. ידיים מאחורי הרגליים, נכון שכף היד לא עדיין על הרצפה, אז אנחנו נשב
עוד קצת על הידיים, עד שכל כף היד על הרצפה. נחבר את הרגליים שלנו, ואולי לעלות עם הרגליים לאט לאט, להשאיר את הראש למטה, לשמור על היציבות. נשחק פה עם arm balance אחד. נשחק. אם נופלים, זה בסדר, אפשר לקום ולעשות עוד פעם. אפשר לשים קריות מסביב, אם זה עזר לכם להרגיש יותר בטוח. לחבר את הרגליים, לעלות, להסתכל למטה, הראש ממש כבד. אז אם אתם מרימים את הראש, אז גם הגוף נופל אחורה. יפה. אני גאה בכם. לבוא בין הרגליים, קדימה, ויניאסה. אקסהל, צ'טורנגה. אינהל, אפ דוג. אקסהל, דאון דוג. ללכת או לקפוץ קדימה. ונגיע לגב. יפה. הרגליים ברוחב האגן, קדימה, מקפילות אחד לשני. ידיים לצידי האגן, ניכנס לגשר קטן. שאיפה ללחוץ ברגליים, לעלות עם האגן למעלה. תנסו לא להתכווץ בישבן, להשתמש ברגליים ובשרירים בגוף הקדמי, לעלות ואז לשחרר בישבן. לשמור על הגב התחתון. חמש נשימות. אם יש לכם עוד מקום פה ואתם רוצים עוד, אז לעלות על האצבעות למטה, לחבר, ולעלות עוד קצת על הכתפיים. אחד. שתיים. שלוש. לוודא שאתם לא נפתחים עם הברכיים החוצה, שהם עדיין קדימה. ארבע. חמש. לאט לאט לרדת. נביא את הרגליים ל-90 מעלות. לשנייה להישאר פה, לתת לסורקולציה, לרדת לגוף העליון. וניכנס לעמידת נר. רגליים לכיוון הראש, ידיים לגב תחתון, לעלות עם הרגליים למעלה. לא נזיז את הראש פה, רק לשמוע. יש ממש הרבה עומס על הצוואר, אז לא להזיז את הראש. אם אתם לא רוצים עמידת נר, אפשר גשר קטן שוב. אם אתם בעמידת נר, אולי ללכת עם הידיים עוד קצת לעצור. למצוא עוד אורך ברגליים, להתקשר גוף אל השמיים. אחד. שתיים. שלוש. ארבע. חמש. נרד עם הרגליים אחורה, לרצפה, מאחורי הראש, ונהיה על ה-top of the feet, הקדימה של הרגליים, כמו ב-up dog או בקוברה, ונוריד את הידיים לרצפה. הלאסנה, plow pose. תנסו גם פה לא לקרוס, הרגליים ישרות וחזקות, גב ישר, כמה שאפשר לעלות עם האגן למעלה. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש. ידיים לגב תחתון, לעלות עם הרגליים למעלה לאט לאט שוב, לעמידת נר או לגשר, ולאט לאט לרדת חוליה חוליה לרצפה. להשתמש בשרירי בטן. מ-90 מעלות, נרד לאט לאט, עדיין נשתמש בשרירי בטן. יפה. מפה נשים את הידיים מתחת לישבן ונעלה על המרפקים. ניכנס לפיש פוז. לרדת עם הראש אחורה והכתר על הרצפה. אם זה נוח לכם, אתם יכולים לרדת עם הידיים מהישבן ולשים על הירכיים. אם לא, אז להשאיר מתחת לישבן.
לבגלל שאתם ממש על הקטר של הראש. אחד. שתיים. שלוש. ארבע. חמש. אם אתם רוצים עוד אתגר פה, אז נרים את הרגליים ל-30 מעלות וידיים לכיוון הרגליים לאוטנה פדשנה. אם לא, אז נשאר בפיש פוז 5 נשימות. 1 2 3 4 5 לאט לאט לרדת עם הראש גם. נעשה ויניאסה לפעם האחרונה. לשבת למעלה, לעשות איקס עם הרגליים. לבוא אחורה לפלנש. נשיפה צ'טורנגה. שאיפה, אפ דאג. נשיפה, דאון דאג. לקפוץ וללכת לישיבה. וניכנס לפדמאסנה, לוטוס פוז. אתם יכולים לעשות חצי או מלא. להביא את הרגל כמה שאפשר קרוב לאגן. ולרדת עם הברך לרצפה, בלי לדחוף, זה אנרגיה של הירך, של השרירים, להביא את הברך לרצפה, בלי לחץ. אפשר להישאר פה בחצי, או להביא את הרגל השני גם ליד האגן, פלקס בשני הרגליים, לשמור על הברכיים. להביא את הידיים על הברכיים, אפשר בצ'ין מודרה, המודרה של ה-higher consciousness. או אפשר פשוט עם ידיים פתוחות על הברכיים, ידיים ישרות וחזקות עם כוח, אקטיביים. 5 נשימות. 1 2 3 4 5 נפתוח את העיניים. להחליף לצד שני, לאט לאט. נביא את רגל שמאל אלינו הכי קרוב לאגן. לעשות פלקס ברגל, ולהישאר שם, או להיכנס ללוטוס מלא. אנרגיה של הברכיים לרצפה. אומרים, אם אני בלי אנרגיה, הברכיים עולים קצת, אני יושבת אחורה, אבל אם אני דוחפת את האנרגיה למטה, זה ברכיים שלי מגיעים לרצפה בלי לחץ, זה רק שרירים. לשים את הידיים על הברכיים, שוב אפשר במודרה, או אפשר עם ידיים פתיחות. חזה בין הידיים, גב ארוך. אחד. שתיים. שלוש. ארבע. חמש. לפתוח את העיניים. להחליט איזה רגל היה יותר קל לכם. וניכנס לאוטפלוטי, הידיים לצידי האגן. ואנחנו עולים את כל הגוף, או מנסים גם עדיין לשבת על הרצפה וללחוץ בידיים, להשתמש בשרירי הכתפיים, זה גם עושה משהו. או לשחק, אולי לעלות ולרדת, לעלות ולרדת. מה שטוב לכם. 10 נשימות. ידיים לצידי האגן, שאיפה לעלות, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ללחוץ, 10, ולרדת, ניכנס להשבסנה שלנו. להגיע לרצפה, לשכב על הגב, רגליים לרוחב המזרון או קצת יותר, ידיים לצידי האגן, כלפי מעלה, לוודא שהגוף ישר, שהראש ישר, צוואר ישר, שהכל ביחד. כתפיים רחוק מהאזניים וחוץ לרצפה וגם לרצפה שוב, לוודא שהכתפיים רחוק מהאזניים. סנטר לכיוון החזה, מוודא שהצוואר עוד קצת על הרצפה, שאנחנו לא בסטרס עם הראש אחורה. ולהתחיל לנשום עמוק ולחשוב על הנשימה שלכם.
מה קורה שאתם נושמים, גם פיזי, גם במוח, גם בדופק. לתת לגוף 100% את הזמן הזה לרפות את עצמו. עוד כמה נשימות פה על הגב, הכי עמוקות שאפשר, תרגישו את הגוף כמו בלון, להכניס כמה אוויר שאפשר ולהתרוקן הכל, להרגיש את הבטן נכנס לרצפה. ונהפוך את כל הגוף לצד ימין. אפשר להשתמש עם יד ימין כתרית, יד שמאל על הלב או על הבטן או על הרצפה, איפה שנוח. ניקח עוד כמה נשימות פה על הצד, לעשות עוד מקום ללב בצד שמאל, להוריד את הלחץ קצת. בלי להסתכל, רק להרגיש, להשתמש בידיים שלנו, לעזור לנו להגיע לישיבה נוחה. לא חשוב לאיזה כיוון אתם או איך אתם יושבים, רק לעלות ולשבת. לחזור לנשימה הרגילה שלכם. להרגיש את הסירקולציה רץ למטה, שוב לגוף ה... לרגליים שלכם. נרגיש את העמוד שדרה ארוכה, חזה פתוח, כתפיים אחורה, מקום בריאות שלכם לעוד נשימות עמוקות. נביא את הידיים יחד ונשפשף מהר, לעשות חימום, אנרגיה, ריקי, ונעביר לגוף איפה שאנחנו מרגישים שצריך עוד אהבה, עוד אנרגיה, אולי לבטן, ירחיים, גב תחתון, גב עליון, ירקיים, ונשפשף שוב עוד פעם אחד, ושפשף מהר, ועשים מעל העיניים, בלי לחץ, ונעשה סיבובים עם העיניים, לצד אחד, גם העיניים צריכים לתרגל קצת, ולצד שני. ונביא את הידיים קדימה, מול הראש, מול העיניים, ולהסתכל לידיים שלכם.
לראות את כל הקווים של החיים שלכם, עבר ועתיד. תודה רבה, מקווה שהיה שיעור כיף ומרנן על הבוקר. תודה שבאתם.